צהריים טובים לכולם, אני שמח להיות פה שוב, הפעם מהצד השני, בפרויקט המקסים של 555. קודם כל, להגיד תודה רבה שוב לצוות 55 על המיזם ועל האכסניה הנהדרת, והיום אני רוצה להציג את ויטלי עזרין, שהוא אומן במה, יוצר בתיאטרון, מדריך ליצנות, ליצן רפואי ומשמח הרבה לבבות של ילדים, ואחד מהמייסדים של תיאטרון דווי בתל אביב, והוא ידבר איתנו היום על תיאטרון, תרבות, עתיד וזהות. אז הבמה שלך, ויטלי, כיף לראות אותך. איזה כיף, תודה רבה. תודה רבה על ההזמנה, ותודה רבה על ההזדמנות בעצמי לחשוב על הדברים האלו, לחשוב המיזם הזה קשור עתידנות או מה הולך להיות. אז כל הזמן הזה שאלתי גם את עצמי מה בעצם, מה אני רוצה להגיד. אז אני הזכרתי כמה דברים שהם קשורים למה שאני מבין, אני שוהה בו, זה תיאטרון, וזה כחלק מהתרבות, וכן, אמרתי את זה. אז קודם כל, אני רוצה להגדיר כמה דברים שלמדתי גם מהדוברים אחרים בסדרה הזאת, זה שצריך קצת להגביל את העניין הזה של העתיד, ואני סביר להניח שאני אדבר על עתיד במובן הזה שבו אנושות זה אנושות כמו שאנחנו מבינים אותה, כי זה מאוד קשור לעניין של תיאטרון ובכלל תרבות, כי זה איך שאנחנו תופסים את עצמנו, את האנושות. ובתוך זה, אם אני כבר אזכיר את העניין של, את המונח של ליצן, אז זה עניין של מוסכמה, שבירה של המוסכמה, וכיוצא מזה המובן של זהות. והגבולות של זהות, מה זה, איפה אני מתחיל, איפה אני מסתיים, כאיזה קונספט אנושי, ולאן זה הולך. אז אני לא יודע לאן זה הולך, אבל אני יכול לדמיין כמה, יכול לדמיין כמה אפשרויות, או מה יכול להיות טוב אולי בעניין הזה. עד כאן. כן, אז אוקיי, דברים שהם, קודם כל תיאטרון, אני משער שלהמון אנשים זה אומר דברים אחרים, כמו אנשים עומדים על במה ומדברים טקסט, למשל. אז נגיד יש קונספט של תיאטרון קלאסי, אני אתייחס לתיאטרון כמקור יחסית עתיק של פולחן. זה צרכי פולחן של אנושות, הם בזמנים הקדומים דובר על אפילו קורבן, פולחן של אלים, פולחן של, היום יש פולחן של אנושות, פולחן של אנושיות, פולחן של רוחניות, פולחן של בריאות, וזה זה זה כל מיני צרכי פולחן של אנשים. ובאיך שאני חווה את השיח של תמיד של בן אדם, הוא גם שואף אל עבר גבול המוגבלות, אל עבר הגבול של אל משהו שהוא מושלם, לשלמות. אוקיי? הוא שואב לשלמות, אם כי לא בטוח אם ניתן לבן אדם להגיע לשלמות, כי הגדרה של בן אדם
לפחות איך שאני מבין את זה מתוך התפיסה שלי, זה מישהו, זה רצף של תקלות. ולכן גם במדע של תקלות יש את עניין המחקר והתידנות ואיך אנחנו ניגשים מזה. אז בשבט הקדום אנושי, כנראה לפני שזה הציוויליזציה הפכה להיות ציוויליזציה, אלא כשהיו שבטים והיה איזה שהם, היה ראש השבט והיה שמן של השבט, והיה בגדרה זו או אחרת, היה את ליצן. אז כל אחד טיפה